מלחמתה של ישראל בטרור נתקלת בחזית נוספת, החזית המשפטית שמובילים ארגוני שמאל רדיקליים ישראליים, ביניהם המוקד להגנת הפרט. המוקד להגנת הפרט אינו ארגון זכויות אדם רגיל. בניגוד לארגונים אחרים העוסקים בחופש תנועה, טיפול רפואי או מעבר במחסומי צה"ל, המוקד להגנת הפרט מקדיש חלק ניכר ממשאביו לדבר אחר לגמרי. סיוע למחבלים ולבני משפחותיהם. מדוע אתה רוצה לפגוע בחפים מפשע? בשנים האחרונות פועל צוות תיעוד מיוחד מטעם תנועת עד כאן בתוככי הארגון. בפרק הקודם שידרנו עדויות מטלטלות שצולמו על ידי תחקירני עד כאן, בהם מספרים מחבלים משוחררים ובני משפחותיהם כיצד המוקד להגנת הפרט סייע להם בדרכים שונות. המוקד היא בין המזדווג'ין וסומו מכתב שקאוי. היא اللي حاولت تساعدنا في اصدار تصاريح يعني. مع مكيد اعتقد محامي والمحامي جاب لنا لائحة الدعوة. זה לא מקרי. בתיעוד שנפרסם כעת נחשוף את הנהלת הארגון ואת האג'נדות המובילות אותו. הכירו את דליה קירשטיין, ששימשה מנכ"לית המוקד להגנת הפרט מ-1990 עד 2017. בשיחה עם תחקירנית עד כאן, שתועדה במצלמה נסתרת, היא חושפת את האמת. גם היחס הישראלי לשואה מצער אותה. אין פלא שקירשטיין תומכת ברעיון של אינתיפאדה פלסטינית רצחנית נוספת. בנובמבר 2014 חדרו שני מחבלים תושבי מזרח ירושלים לבית הכנסת קהילת בני תורה בשכונת הר נוף בירושלים ורצחו באכזריות חמישה מתפללים ושוטר שהגיע לזירה. הטבח בבית הכנסת בעיצומה של תפילה נחשב לאחד הפיגועים המזעזעים ביותר של התקופה והפך סמל לטרור הפלסטיני הרצחני. קירשטיין לא מתרגשת. למעשה ברגע שנער או מחבל בוגר נעצר על ידי כוח של צה"ל, יש מוקד של המוקד להגנת הפרט, שיושבים שם עובדים ערבים ישראלים ונותנים מענה טלפוני 24 שעות ביממה כדי לעזור לאתר איפה נמצא הבן משפחה או המחבל שנעצר. ומכאן בעצם מתחיל תהליך של ליווי שניתן בחינם למשפחה של המחבל, המחבל עצמו, שהופך בהמשך לדאגה לזכויות שלו ככלו, לזכויות הביקורים שלו, ליחס אליו במהלך המעצר או המשפט, לדאוג שבני המשפחה שלו יוכלו להיכנס לישראל לבקר אותו, וגם הגנה משפטית ממש במשך המשפט. מחבלים מהטבח בהר נוף קיבלו שירות דה לוקס מהמוקד להגנת הפרט, שבשורה של עתירות לבתי המשפט דרש שיחזירו את גופותיהם, שלא יהרסו את בתי המשפחה, לא יקצצו בדמי הביטוח הלאומי של ילדיהם, לא יגרשו את האלמנה, ישלמו פיצויים על נזקים נפשיים, ועוד ועוד.
המוקד להגנת הפרט סייע למחבלים רבים נוספים, ביניהם רוצחיו של הרב רזיאל שבח, השם מקום דמו, רוצחי בני הזוג הנקין, השם מקום דמם, רוצחי החייל עמית בן יגאל, השם מקום דמו, ועוד רבים רבים אחרים. כל הדבר הזה ממומן על ידי מדינות זרות בהיקפים של כמה מיליונים בשנה, בין 4.5 ל-6.5 אפילו 7 מיליון שקל בשנה, מגיע בעיקר ממדינות אירופה, גם קצת מהאור, גם קצת מהקרן החדשה לישראל. Your reality to exist is based on foreign aid, right? Only? Yeah. Well, some good Israelis are giving us $100. המוקד לא מסתפק בסיוע למחבלים בודדים ומכוון הרבה יותר גבוה. לשנות את המדיניות של ישראל באמצעות בתי המשפט. כך מספרת נדיה דקה, אחייניתו של המחבל ווליד דקה, שרצח את החייל משה תמם, העובדת כפרקליטה במוקד. הם פועלים כדי לשנות מדיניות ותוקפים בבגץ בעיקר בהליכים של עתירות, תוקפים את המדיניות של צה"ל, את נהלי הביטחון של צה"ל, כדי לשנות את היחס. ראיתי איך הדברים האלה קורים מבפנים ואיך צה"ל ושבק בתהליך מאוד מהיר שינו את התפיסה שלהם לגבי התמודדות עם הריסות בתים, הריסות בתי מחבלים, ובעקבות סדרה של עתירות בעצם הצליחו לחנך את צה"ל. זאת אומרת, היום הפעילות הזאת שהיא נועדה לייצר הרתעה וענישה, היא הפכה להיות מאוד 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 מינימלית, ויש מקרים שאין הריסה. אין הריסה, אין איתום, אין שום דבר. וכל זה קורה בעקבות הפעילות של המוקד, לאורך שנים, בעתירות לבג"ץ, בהליכים משפטיים, כי צה"ל לא מסוגל להתמודד עם המשפטיזציה הזאת. על פי אתר ההדלפות ויקיליקס, המנכ"לית הנוכחית של המוקד להגנת הפרט, ג'סיקה מונטל, ששימשה בזמנו כמנכ"לית בצלם, אמרה כי מטרתה לאחר מבצע עופרת יצוקה הייתה לגרום לישראל לחשוב פעמיים לפני שהיא תצא למבצע נוסף. אנחנו ראינו הצהרות על פעילות משותפת עם ארגון אל-חק, ארגון מוכרז כהתאחדות בלתי מותרת על ידי שר הביטחון כבר לא מעט שנים, עם ארגון נוסף שנקרא דמיר, שזה גם גוף של עצירים, אסירים, יותר נכון מחבלים פלסטינים, שפועל ברחבי הרשות הפלסטינית, עם עצירים על שיתוף פעולה. אני מניח שהפעילות המשותפת שלהם היא דאגה לזכויות ולהטבות לעצירים. כך, באמצעות מימון מדינתי זר ובחסות חוסר ההבנה של המערכות הישראליות, מצליח המוקד להגנת הפרט להשפיע באופן יסודי על מדיניות הביטחון של ישראל ולפגוע במלחמתה בטרור. התמונה שהצלחנו להביא ושהצטיירה לנו מול הפנים זה תמונה של ארגון אנטי-ישראלי, אנטי-ציוני, ובעצם מעלה תמונה מאוד מאוד מדאיגה שצריכה להדאיג כל אזרח במדינת ישראל וקל וחומר את מערכת הביטחון הישראלית על המנגנון שתומך את הטרור בזירה המשפטית. הדבר הזה חייב להיפסק. הארגון הזה צריך להיסגר.